השבוע יש לנו שבת וראש חודש. ערב ראש חודש זה יום שישי, מקדימים אותו ליום חמישי. ערב ראש חודש תמוז. עכשיו אנחנו באים לראש חודש תמוז. מה יוצא? כבר עבר 3/4 השנה. 9 חודשים עבר, נשאר לנו עוד 3 חודשים. לקראת יום הדין הגדול והנורא ראש השנה. כל כך מהר הכל עובר, יש לנו תמוז, אב אלול. לכן, תמוז, רבותינו דרשו, דורשי רשומות דרשו תמוז, תשובה, זה מנה תשובה ממשמשים ובאים. זה ראשי תיבות תמוז. מגיע הזמן של התשובה כבר. למה תמוז, אב, אלול, גמרנו. אלול זה כבר חודש הרחמים והסליחות, ואנחנו מתקרבים. אב זה אלול בא. ומתקרבים לקראת יום הדין הגדול והנורא. לכן, צריך כל ערב ראש חודש, זה זמן שאדם יעשה תשובה, מעשים טובים. בפרט, ערב ראש חודש תמוז. למה בתמוז נחרבו לנו 2 בתי מקדש? זה התחיל החורבן כבר בחודש תמוז. באב, בתשעה באב, נחרב 2 בתי מקדשות. זה זמן קשה, לא זמן קל. לכן דבר גדול שאדם יעשה כל ערב ראש חודש, צריך לעשות תשובה על כל החודש. כל ערב ראש חודש, להכין את עצמו לקראת החודש שבא עלינו לטובה. בפרט בערב ראש חודש תמוז, שבו בחודש הזה נשתברו הלוחות. לכן צמים את 17 בתמוז, שנשתברו בו הלוחות, יש שכחה גדולה. וזה ששוכחים את מה שלומדים, צריך להתגבר על הסתרה האחרה הזאת. ולכן דבר גדול שאדם יעשה תשובה ויצום. בכלל צריך, תמיד אנחנו אומרים יש 4 זמני תשובה. בכל יום, סוף היום, צריך לעשות, אדם יעשה חשבון נפש, צריך לצום על כל מה, צריך לעשות תשובה על כל מה שעשה כל אותו היום. לפני כשעושה קריאת שמע על המטרה, יעשה וידוי מה עשה כל אותו היום. סוף כל שבוע, יעשה כל השבוע. מה עשה כל השבוע? יעשה תשובה. סוף כל חודש, עושה כל החודש. סוף כל שנה, על כל השנה. זה 4 זמני תשובה. כמה זה דבר גדול שאדם יזכה לעשות תשובה. סוף כל יום אדם בביתו. כל יום עושה קריאת שמע על המיטה, יעשה וידוי. אפילו אין לו זמן בביתו, יעשה בית הכנסת. הוא הולך בדרך, הוא נוסע במכונית, הוא צריך להגיע לבית או לאיזה מקום, הוא יכול לעשות שם קריאת שמע, וידוי, הכל. לא תמיד הוא הנהג, יש לו נהג. הנהג הוא יישב, הוא יעשה תשובה, יעשה וידוי, יעשה הכל. בסוף כל שבוע זה אפשר לעשות ביחד. חברים מקשיבים לכל איך, ביחד. זה טוב להתעסק ביחד, כמו היו עושים בצפת. בזמן רבנו הארי, וגם אחרי זה היו מתאספים כל יום חמישי, היו מתאספים שם לבית הכנסת, אחד גדולה, כל הקהל, והיה חכם אחד עומד ודורש, כולם בוכים, עושים תשובה על כל השבוע. אומר שם, מעולם לא מת אדם קודם זמנו. כולם היו גיל 90, 100, אפילו שצפת עליות ומורדות, כולם הריחו ימים. גם אנחנו משתדלים, כל יום חמישי בלילה הולכים אצל הכותל המערבי, משתדלים שם. לעשות תשובה, לעשות תיקון חצות, פעם בשבוע לפחות. אחר כך באים, פה לומדים זוהר. כל ערב ראש חודש צריך לעשות תשובה על כל החודש. למשל, השבוע נעשה יום חמישי, כאן בצהריים מתחילים בשעה 3, עושים תשובה, בידוי, כל התהילים, 7 קורתי ברית, גם בזמן מרן. רבי יוסף קארו היה בעצמו משתתף כל ערב ראש חודש, הוא מעיד ככה רבי שלמה אל קבץ, שהיה בא אצלהם רבי יוסף קארו, והיו עושים ביחד תיקון של ערב ראש חודש. הוא היו חוזרים בתשובה כל מה עשו כל החודש. כשאדם עושה את זה, הוא מתחיל התחלה חדשה. כל יום בבוקר הוא קם, מתחיל מודה אני לפניך, מתחיל יום חדש, התחלה חדשה. אחר כך כל שבוע מתחיל התחלה חדשה, כל חודש מתחיל חודש חדש, וכל שנה מתחיל התחלת שנה חדשה. זה כוח גדול מאוד. אז לכן, עכשיו לפני יום הדין הגדול והנורא, זה השתנו השליש של השנה האחרון, זה 3 חודשים, צריך לעשות. הצירוף של חודש תמוז, זה
כ-ו, כ-י, מהסוף להתחלה. וכל זה, זה, סופי תיבות, זה איננו שווה לי, סופי תיבות הוויה. כ-ו, כ-י, מהסוף להתחלה. זה מראה על דין, שאלה ימי דין, ימים קשים, לא ימים פשוטים. רואים שהם ימי דין, על זה נאמר, רבותינו דרשו על ותצפינו שלושה ירחים, שזה נאמר על משה רבנו, אבל רמזו בזה שאדם בשלושה חודשים, תמוז, אב, וגם טבת, זה חודש קשה, צריך להיות בהם, ימי דין צריך האדם להסתיר את עצמו, לא להסתובב ברחובות, בפרט שעכשיו זה ימי חופשה, ואנשים קיץ יוצאים לרחובות, יש אורך ברחובות, יש כל מיני מראות נגעים, זה צריך הרבה הרבה לשמור עליו ועל בני משפחתו, לא לצאת למקומות מסוכנים וגם לא לצאת ברחוב איפה שיש בר מינן פגיעות בנפש, בנשמה, יש שם מראות אסורים ואדם יכול לאבד את נשמתו בזה. אתם יודעים שבחודש תמוז התחיל המצור על ירושלים, בחודש תמוז התבררו הלוחות והם גרמו לשכחה, ולכן תמוז זה ראשי תיבות זכרו תורת משה, ואביו של תמוז, הלוחות הברית היו אורכן שישה טפחים ורוחבן שישה טפחים, ולכן צריך להשתדל שאדם ילמד תורה עכשיו בחודש הזה הרבה בתורה. למה? השכחה היא גורמת לזכור את התורה, אם הוא ירבה בתורה יזכור. אז זה ימים מימי שליטת הבר מינן הסמך מהם, כמו שאמרנו שבוע שעבר בשם רבי שמשון נוסטרופוני, והימים ימי ביקורי ענבים, התיות שקודמות למניעת ענבים זה סמך מהם ענב בנמן, שבהם אנחנו מרגלים לרגל את ארץ ישראל. מעשה יעקב אבינו לקח בחלקו ניסן, אייר וסיוון. עשיו לקח לו תמוז אב אלול, אבל יעקב אבינו חטף לו את אלול, אמר מה, אני אתן לך את חודש אלול, אתה תיקח לי חודש אלול, אבל בכל זאת יוצא ששני החודשים האלה, תמוז ואב, שולט בהם עשיו, סטרה אחרה. ולכן בהם נחרב שתי בתי מקדש, בהם העמידו צלם בהיכל, בהם חס ושלום שלא יקום ולא יהיה, היה אסונות גדולות בעם ישראל, לכן צריך, עליהם נאמר, עיני עיני ירדמיים, זה שני עיניים, זה שבהם חודש תמוז ואב. כי החודשים זה הולך לפי האיברים שבראש, אבל העיניים זה תמוז ואב. צריך בהם מאוד מאוד שאדם ישמור, זה גם שני ערכים, נצח ועוד, הם רומזים, וצריך איזה עמודים והתמכין של התורה. צריך לשים לב על עצמו, על אנשי ביתו, אנשי לא ילכו למקומות לא טובים, משתדל לעשות תשובה, פתאום הקטורת. במעשה, עכשיו מתחילים פרשת קורח. במעשה תמיד, למציע לבני קורח מזמור, אומרים תמיד לפני תקיעת שופר, יש אומרים אותו שבע פעמים. מה זכו בני קורח? שיגידו אותם לפני תקיעת שופר? בימים נוראים, ביום הדין. בני קורח כתוב במדרש, במדרש אנחנו אומרים, בני קורח לא מתו, מבאר שם, רחש ליבי דבר טוב, אלו בני קורח. שברגע האחרון חזרו בתשובה, ברגע האחרון הצילו את עצמן, לא מתו. הם התחילו לרדת, האדמה פתחה את פיה והיא הייתה הולכת, איפה שהיו בני קורח, היא הייתה רצה, צונמי קשה מאוד, היא רצה, והגיע אצליהם, הם אמרו, בשביל אנחנו עושים בתשובה, לא הולכים כמו אבא, אנחנו לא הולכים בדרך הזאת של אבא שלנו. הקנאה והתאווה מוציאים את האדם מן העולם, בשום אופן לא. אנחנו חוזרים בתשובה, חזרו, הופ, עצר להם איפה שהם עמדו, עצר, דילג עליהם, נתן להם לצאת, בני קורח לא מתו. זה בא לאדם להגיד לאדם, אפילו לא עשה תשובה, עד הרגע שתקעת שופר, תעשה תשובה. רגע האחרון, גם אפשר אדם להשאיר את עצמו. עכשיו לא צריך רק עוד רגע האחרון, אנחנו ברבע האחרון של השנה, אפשר לחזור בתשובה. רואים שקורח היה תלמיד חכם לא פחות משה רבנו, גאון עולם היה. לא עמד לו כל התורה שלו. אין בקדוש ברוך הוא בעולם כמו תורה. התורה זה הנשמה של העולם, היא מעמידה את העולם.
בכל זאת היה כורח כל הזמן לומד תורה, היה גדול בתורה. עובדה שהלכו איתו אחריו 250 ראשי סנהדראות. אתם יודעים באותו זמן מה זה ראשי סנהדראות? זה כל גדולי עולם, מה שתחשוב ותחשוב ותחשוב, לא תבין מה זה. גדולי עולם, והם הלכו בעצת קורח וכולם נבלעו באדמה. זה לא עוזר, אין חוכמה ואין ניצלת, ואין תמונה נגד השם. אין פה מסו פנים, תורח היה תמיד חכם שאין כמו בעולם. והיה יכול להגיע לגדולות שאין כמותם בעולם. אבל המחלוקת הוציאה אותו מן העולם, בלעה. הוא רצה גדולה לעצמו. כתוב רבותינו אמרו, נתקנה מבני עוזיאל. יש, היה לעמרם ארבע בנים. היה לו ללוי ארבעה בנים. עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. עמרם הוא הבכור של לוי. מי לקח את הגדולה? משה ואהרון. ואהרון לא נתקנה באחיו משה. זה מלך. שמח. היה אוהב אותו, יודע, זה לפי הנשמה שלו, הוא מגיע לו. אבל אמר קורח, אני בן יצהר. והשמן למעלה. חברון ועוזיאל. איך זה עוזיאל? בני עוזיאל? איך הם יקחו אחריי לקחת אלי צפל בן עוזיאל הקטן? ואני עתיד משמואל הנביא לצאת ממני ששקול כמשה ואהרון. הוא יעלה עליי, מה עשה? לקח 250 ראשי סנהדראות. הלביש אותם, כתוב במדרש, כולם טלית שכולה תכלת. כולה. הלך למשה, אמר, שאל אותו, זה הטרית, חייבת בארבע כנפות ציצית, חייבת בציצית או לא? אמר לו, חייבת. אמר לו, איזה שכל זה? זה כולה תכלת, הלא התכלת דומה לרקיע, בשביל זה שמים ציצית, חוץ של תכלת, זה כולה תכלת. בשביל מה צריך לציצית? אמר לו, בית מלא ספרים, צריך מזוזה או לא? אמר לו, צריך. אמר לו, איפה? כולו ספרים. בשביל מה צריך לו מזוזה? כל הספרים שם, אלף מזוזות יש. אתה רוצה, צריך לו מזוזה? אז כוח לא סתם הוא שואל את השאלות האלה. הוא אומר לו, כל העדה כולם קדושים. מי צריך אתכם שאתם תהיו המנהיגים וראשי העדה? כמו שבגד שכולו תכלת לא צריך לו ציצית. כמו בית מלא ספרים לא צריך לו מזוזה. גם אתם לא צריכים מנהיג עם ישראל. כולם מנהיגים, כולם גדולים, כולם גדולי עולם. אמר לו, לא, זה הטעות שלך. תלית, חייבת בחוט תכלת. אפילו שכולה תכלת. בית, צריך, אל תלך בדרך הזאת. זה לא טוב. אבל הכבוד והגדולה לא נתנו לו לכוח. זה קשה. ואז הוא עשה מחלוקת ונהיה קורח נבלע באדמה. כמה מאוד מאוד התפלא קורח. אתם יודעים שכתוב שלמה המלך אומר במשלי, חוכמות נשים בנתה ביתה, ועיוורת בידת ארסנה. חוכמות בנשים בנתה ביתה, זה אשתו של און בן פלת, שהיא הצילה את בעלה, בשום אופן לא נתנה לו, שילך. הם היו כולה העדה, היו באמת קדושים. מה היא עשתה? היא עמדה בפתח הבית, הם באו לקרוא לו, היא ישבה שם סריקת השערות של הראש שלה. אז כולם ברחו, לא רצו, בשום אופן. עד שהיה עוזי פנים, שהם אמרו לה, אבל בכל המלכות, לא, הולך כוח, איפה הוא און? זה דבר גדול. אומרת, לא, אשתו מסתרקת שם, בחוץ, אי אפשר להיכנס. אומר, לא, לא, תדברו איתה, שתביא אותו. שאלו אותה, גברת, איפה הון? אומרת להם, מוש הון. הון לא פה, רוח מן הון. זרקה אותם החוצה. און. הון מושהון רוח מן הון, לא רוצים לראות אתכם. היא הצילה את בעלה, אשתו של הון הצילה את בעלה מקורח. לבנת בידת ארסנה, זה אשתו של קורח, הייתה טיפשה גדולה. היא אמרה לו, תראה, מה עשה לכם משה, מה עשה לכם אהרון, אתם כולכם עשה לכם קלבסה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, פעם אחת צריך לקחת את כל הלוויים, נגלח אותם, כל השערות שלהם בראש, בזקן, בגבות, הכל לעשות קרחת, יש בזה עניין, וככה אמר לו, וצריך אהרון יניף אותם.
אהרון הניף 24,000 לוויים ביום אחד. אמר שהניף אותם, קורח אמר, מה? אני אעשה לי קלבסה? הראש שלי, אשתו אומרת לו, אתה רוצה להיות קלבסה? תראה מה עשה לך. כולם עשה להם הכל, וככה, והתחילה להמריד אותו, ועשתה סיפורים. מה כתוב במדרש, איזה אחד, הייתה לתרנגולה, היה לו כבשה, ולקח לו את ה... באו משה ואהרון, תלבשו עליה, היה לה חלקת אדמה, איזה אלמנה אחת, אמרו לה, לקחה חלקת האדמה הזאת, שמה, בא אהרון, אומר, צריך תרומה גדולה, אחר כך צריך תרומה ללוי, ואחר כך ככה, ומעשרות, וככה. אומר, טוב, לא כדאי, האדמה הזאת, אני אקנה לי איזה פרה, ואיזה עז, יתנה לי חלב. בא אהרון, אומר, צריך זרוע לחיים, וכיבה, בזה, וסיפור, סיפור, סיפור אחד, סיפור להם, ונהיה מחלוקת גדולה בעם ישראל. איך משה ואהרון כאילו לוקחים את הכל, והכל שקר, עד כדי כך שחשדו, כל כך הייתה מחלוקת, שחשדו על משה רבנו, על אשת איש, עד כדי כך, לא תהיה ככוח ועלתו, זה צרה הכי גדולה, עד שבה אדמה בלעה אותם את כל השדיים. כמה זה קשה, כתוב שאם היה קורח נותן למשה רבנו, לאהרון, להניף אותו, כמו שיצחק נתן לאבא שלו לשחוט אותו, אומר, היה הופך להיות כמו גבריאל, המלאך גבריאל. איזה חבל, חבל, חבל. ולא זכה לכל זה. אינו את עתו, קורח אינו את עתו. הוא לא זכה לכל זה, העין שלו התעה אותו, הוא העושר, העושר, שהוא הלך לאסוף הכסף. עושר שמור לבעליו לרעתו, פעמים זה עושר של קורח. הוא הלך, היה לו חמורים מלאים מפתחות, רק של האוצרות שלו. מה יעזור לו כל העושר הזה? עושר שמור לבעליו לרעתו, לא עזר לו שום דבר. איך כותב הרמב״ם? אל תשקיצו נפשותיכם במחלוקת. המחלה גוף, נפש וממון. מה נשאר עוד? אומר הרמב״ם, ראיתי לבנים לבנים גדולות שהשחירו, ומשפחות נסחפו, שרים הורדו מגדולתם, עיירות גדולות נתערערו, קבוצות נפרדו, יחידים נפסדו, אנשי אמונה עבדו, נביאים נביאו, חכמים חיכמו, פילוסופים חיפשו, ולדעת תראת המחלוקת, כולם כותבים על תראת המחלוקת, ולא הגיעו עדיין לתחתיתה. ולא שנאו אותה. אפשר, זה המחלוקת, זה דבר הכי קשה. מחלוקת כבר אמרו רבותינו, אומר, מכה, ראשי תיבות, חרון, ליקוי, כללה, כדיון, תכלית, כדיון באמינה. מקום שיש מחלוקת, אין שכינה. לכן צריך להתרחק מאוד מהמחלוקת. ראינו אצל אברהם אבינו, מה כתוב אצל אברהם אבינו? אצל אברהם ולוט. כתוב, אלי ריב בין רואה מקנה אברהם לרואה מקנה לוט. בא אברהם אבינו אומר לאלות, שמע, תדבר עם הרועים שלך, שיהיו בנחת, בלי לריב, מה יש לריב? וגם הוא בעצמו, אברהם דיבר איתם. אבל כשכתוב היא מריבה, מה עשה אברהם? אמר לו, תשמע, לוט, אני אוהב אותך, אתה אחי. בוא ניפרד, ניפרדנה מעליי, עם הימין והשמאלה, ועם השמאל והימינה. איפה אתה רוצה תבחר לך? הכי טוב תיקח לך, אני הולך מקום אחר. לא נהיה ביחד, למה? צריכים להישאר ידידים, טובים, הכל בסדר? איפה שצריך אותי, תקרא לי, אני בא לעזרתך. אבל עכשיו אי אפשר שנהיה כל הזמן ביחד, זה גורם מריבה. ואני לא רוצה מריבה. מחלוקת לא רוצה. אמרנו, לא תשתיד, בסדר. מה אתה רוצה שנעשה? אומר, איפה אתה רוצה, תבחר. הוא בחר לו, ראה, כל יריחו, שמה, כל סדום, אמר, מה זה? כגן השם, כארץ מצרים, אין כמו זה. אמר, אני רוצה את זה, באמת תפדל. אני מתרחק ממך, אתה כשצריך אותי, לזה עניין, אני עומד לימינך, אל תדאג. צריך כסף, צריך מלחמה, באים מציקים לך, אני בא, אל תדאג. אמר, טוב, מה העניין? אומרים רבותינו, אומר הרב שער בתרבי, מה זה ריב, מה זה מריבה? ריב זה לשון זכר, זה לא מוליד. כשהיה ריב, מה זה ריב? חבר אומר לו, אתה עשית לי כך, ואתה אמרת לי כך. אומר לו, מחילה, אני לא אעשה לך עוד פעם. תצלח לי. לא משיב לו, אתה כך, אתה כך, לא.
אומר לו, מכילה, לא אעשה עוד פעם, חלס לה. סגר את זה, וגמרנו. זה ריב. זה לשון זכר, זה לא מוריד. מריבה, זה לשון נקבה, נקבה. מולידה. הוא אומר לו, אתה עשית כך, אתה עשית כך. אומר לו, אני עשיתי? אתה, יום כזה וכזה, וכך וכך, מריבה. כשראה זה מוליד, ברח אברהם אבינו. אומר, אני לא רוצה. אני מחלוקת לא רוצה. לכן אומרים רבותינו, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אומר, אם דעת קנית, אדם יש לו שכל בקודקודו, הוא לומד מוסר, הוא לומד תורה, דעת קנית, מה חסרת? מה מאותיות מריבה? יש, מתחיל ריב, לא שם את המעלה, מ"ה, תשים על ריב, מ"ה, יהיה מריבה. מה מאותיות מריבה חסרת? אז נעשה רק ריב. חברו אומר לו, אתה כזה, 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 אומר לו, נכון, אני לא אעשה יותר, גמרנו. אבל כשדעת חסרת, אדם אין שכל, מה קנית? קונה אותיות מה, שם אותם על הריב, ונהיה מריבה. זה דעת חסרת, את המה קנית. ככה זה. אדם, איך אמרו רבותינו, תולה ארץ על בלימה. לא טוב את המה להשים על הריב. ככה הארץ יכולה לעמוד. אם לא כן, לא יכולה העולם לעמוד. אסור שיהיה מריבה. אסור שיהיה מחלוקת. כדאי לשלם כל הון שבעולם ולא לעשות מחלוקת. לא שווה לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות, שום דבר לא שווה כנגד המחלוקת. המחלוקת היא רעה הכי גדולה בעולם. בפרט בין איש לאישה, בין חבר לחבר, מחלוקת לא שווה. צריך אהבה ואהבה שלו ולא. יש תמיד מחלוקת בין הגוף לנפש, לנשמה. הגוף הוא רוצה את אהבות העולם הזה. כל יום שיש לי קבב, פלאפל, וכסף רונט, רוצה. הנפש, הנשמה, רוצה תורה, מצוות, מעשים טובים. מי עושה ביניהם שלום? השבת. באה השבת, אומרת, עכשיו יש שלום. שבת שלום. השבת אומרת, מותר לאדם קצת גם כן לאכול ולשתות, מותר לגוף ליהנות, ואין בעיה. הנשמה מסכימה, אומרת, בטח, יום שבת זה מצווה, וקראת לשבת עונג. אין מחלוקת. בשבת אין מחלוקת. כתוב בזוהר, אוי ואבוי, בפרט שבת אש. זה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זה הכי קשה. אומרים רבותינו, מחלוקת אחת דוחה מאה פרנסות. אדם נגזר עליו, יהיה לו רואים איך החפץ חיים הוא היה בורח מהמחלוקת כמו שבורחים מן האש. בורח. מספרים שבזמן הרמה, רבי משה ישראליש, בזמנו בעיר שלו, הוא התחיל להיות פוסק והרב הראשי כשהיה בגיל בר מצווה, בגיל 13. הוא נפטר סך הכל בגיל גל, בגיל 33 הוא נפטר, הרמה. תראו איזה גאון עולם היה. כשהיה בגיל 13 היה הרב הראשי, והיה פוסק גדול, כולם היו רצים למשמעתו. בזמנו, בעיר איפה שהוא היה, היה שם איזה זוג, איזה איש אחד, כתוב את שמו, אני לא זוכר. הוא רצה להתחתן עם איזה גיל, הוא כהן, ורצה להתחתן עם איזה גירושה. באו אצל הרמה, הוא הרב הראשי, אבל אין דבר כזה, אסור, זה נגד התורה. וזה היה מקורב למלכות, והיה לו הרבה כסף. הוא אומר, אני בעל כוחך, אתה תבוא תעשי לי את החופה. אמר לו, אסור. דיבר איתו, הסביר לו כמה זה חמור, זה עובר על התורה. זה לא טוב, הוא לא יעשה דברים נגד השם. אסור כהן, ייקח גירושה. אסור, מה נעשה? יש הרבה נשים בעולם, קח לך אישה אחרת. קח לך אלמנה, קח לך רווקה, מה אתה רוצה מגירושה? אסור. לא, אני דווקא רוצה את זה, להרחיס. טוב, מה יעשה לו? אבל זה הלך דיבר עם המלך, והיה מקורב מאוד, היה תורם הרבה למדינה כסף. הוא אומר, אני רוצה את הגירושה הזאת. המלך קרא לה,
לרב ישראלי, רבי משה לרמה, אמר לו, אני רוצה אתה תערוך את החופה הזאת. אמר לו, אבל זה נגד התורה, הסביר, אמר לו, לא רוצה לשמוע שום דבר. אתה תעשה את החופה הזאת. אמר, אבל אסור. זה נגד התורה. לא, טוב. לבטח את הדברים האלה, המלך שלח מסביב הבית של הרב חיילים, יום החתונה, אין דבר כזה, זה יברח. שם אותו, הביאו אותו בכוח לחופה. הם עשו חופה בכיכר של העיר, שכל העולם יראה מה קורה. מה טוב, מה יעשה? בא ניגש אליהם רבי משה בחופה הם עומדים, ניגש אליהם, אומר להם, תשמע, אני אומר לכם, ברגע אחר, תפרשו מהדבר הזה, זה נגד התורה, לא כדאי לכם. אומרים לו, אתה בעל כוחך, תעשה את החופה הזאת. הוא אומר לכל הקהל, הרומו מתוך העדה הזאת, כולם לזוז, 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 כולם להתרחק, הם לא שומעים, הם עושים נגד השם ונגד משיחו. ולכן, אם הם לא ישמעו, תבלע אותם עכשיו האדמה, כולכם לזוז. כך היה. הם לא שמעו, רואים אותם החתן והכלה, עם החופה שלהם, פתחה האדמה עם קביעה, ומושכת אותם. אומר להם, זה, אבי משה ישראל, תחזרו בתשובה! לא אפשר להציל אתכם. לא. בלעה אותם האדמה, והיה כלא היה. כל העולם ראה את המעשה הזה. יש שם עד היום גדר מסביב במקום הזה, שהמלך ציווה לגדול אותו, ופחד מאוד אחר כך, נפל פחד ואימה על כולם מהרמה. אמר, אני הולך עם השם הקדוש ברוך הוא, הם עושים נגד השם ונגד משיחו, זה מה שקורה. האדמה תבלע אותם כמו שבלע את קורח ועדתו, ובלע אותם האדמה, לא השאירה מהם שריד ופליט, וכל העדה ברחו. וזה כוח של מי שלא הולך בדרך השם. הקדוש ברוך הוא נתן כוח ביד החכמים לעשות את הדבר. היה בזמן רבי נתן היפשיץ, רבי נתן היפשיץ היה בזמנו רבי יעקב עמדין. היה בינו לבין רבי נתן היפשיץ מחלוקת בהלכה גדולה. והיו הישיבה קבוצות שהיו הולכים עם רבי נתן היפשיץ. והיה קבוצה גדולה שהולכת עם רבי יעקב עמדין. והיה אחד מהקבוצה של רבי יעקב עמדין, נולד לו בן. הביא את רבי יעקב עמדין להיות סנדק. ובשביל לעשות תררם, אז הוא אומר, הוא מברך, הוא האבא של התינוק שעשה את הברית. הוא אומר, כבוד הרב, אני מברך את הבן שלי שהוא יעשה הפוך נגד רבי יונתן היפשיץ. והקהל ענה אמן. זה גדל הילד הזה ונהיה כופר הכי גדול בעולם. כתב דברים הפך מרוטן נפצי, היפשיץ התקיימו במילואם. בסוף שני הרבנים עשו שלום ביניהם, אבל העסקנים שליבו את האש, כל צד חשב שהוא צודק. כולם נזוקו. זה נזוק וכל הצדדים נזוקים. אסור להתערב אף פעם במחלוקת. הרבנים ביניהם הם שיש מחלוקת בהלכה, דבר אחר. הוא מעמיד את ההלכה, הכל יש שם שמיים, הם מחשבים, כמו מחלוקת שמי והידל. זה מחלוקת לשם שמיים, אף אחד, הם לא היה ביניהם איזה דבר. כל אחד מבין שככה הלכה, זה מחלוקת בהלכה. אם היה משה רבנו נכנס לארץ ישראל, לא היה שום מחלוקת בעולם. לא היה מחלוקות, אבל כל זה גרם מהאבונות שלנו, שמשה רבנו לא זכה להיכנס לארץ ישראל, אבל כתוב על זה שמה שהיה... עכשיו יש פה קבור רב שלום כה מזוויל, רב שלמקה, שלום הוא מזוויל, האדמו הוא מזוויל, תמיד היו אצלו חתולים, היה עוזב אותם שהיו על השולחן. פעם באו שני קבוצות של חתולים, אלה עומדים בצד זה של השולחן, ואלה היו רבים, צועקים ביניהם. אתם יודעים שהחתולים בעצמם הם יודעים איזה גלגול הם, יש צער גדול המגולגלים בהם, כי הם יודעים מי הם היו ומה קורה עכשיו. אמר להם רב שלום מזוויל, למה אתם מגרשים אותם? אלה התלמידים של אלה שעשו העסקנים, שעמדו מצד
הרב יונתן הפשיץ, ואלה עמדו מצד רבי יעקב עמדין. זה שני קבוצות של חתולות, הם רבים ביניהם והם מבקשים ממני שאני אעשה תיקון לנשמתם. זה מה שגורם, המחלוקת גורם לצרה הכי גדולה בעולם. זה השם יצילנו. לכן צריך הלאה מתרחב בכל כוחו. המחלוקת גורמת רעה גדולה. כתוב, ויקח קורח. רבותינו אמרו, מקח רע לקח לעצמו. בזה הרבה פירושים. מה זה קורח לקח מקח רע לעצמו? אומר רבי יוסף חיים, מביא בספרו הדרת אליהו, שרבי שמשון אסטרופוליה מביא שיש בגיהנם, יש תתן חדרים. תתן זה 850 חדר. כל מיני מדורים בגיהנם, זה לפי העמונות שלא צריך במדור הזה, זה פה יש בריכה של אש, פה יש ברמינן, איזה דברים קשים מאוד. יש מהם 270 חדר הכי קשים. בתוך התתן חדרים האלה יש 270 הכי קשים. כלומר, יש תקף, תוציא מ-850, 270, יישאר 580. תקף. תקף חדרים, זה תוקפה דדינה, אבל יש רע חדרים הכי קשים. בר מינן, מי שהולך שם, יש לו בעיות קשות. אבל בכל זאת, הצדיקים, הם צריכים לעבור דרך החדרים האלה של גיהנם. והם, מה עושים? יש נשמות שגמרו את המקום שלהם בגיהנם, אבל אין להם כוח לעלות למקומות שלהם. עובר צדיק שנפטר עכשיו, למשל, כמו היום רבינו מרדכי אליהו, הוא עובר דרך התת החדרים האלה, והוא מקים. ויש שם כל מיני נשמות שאין להם כנפיים חזקות לעלות, הוא שם אותם אצלו, אומר להם, תתפסו אצלי, אני ירים אתכם, כולכם, אני מרים אתכם, יש לו כוח. שזה אומר דוד המלך, גם כי ילך בגט צד מוות, לא יירא רע. למה? כי אתה עמדי. הולך מלאך אחד, שמו יהושע. יש לו שעבה בידו, הוא כותב על המצח של הצדיק שם אתה, א' ת' ה'. ואז הולכים אפילו ברע החדרים הכי קשים, לא נזוקים. לכן אמר דוד המלך, גם כי ילך בגט צל מוות, גט צל מוות זה 580. אפילו ילך בתקף החדרים האלה, מן התתן, לא יירא רע, גם מכל מקום, גם מהרע אני לא מפחד. למה? כי אתה עמדי. עמדי, שבטך ומשענתך, המה זה שעבה. למפרע, עמדי, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני, זה יהושע. כי יהושע הוא כותב. אז זה אומר הבן ישחי. אומר, קורח מכחרע לקח לעצמו. הוא לקח לעצמו, איפה הוא הכניס אותו בגיהני גיהנם? ברע החדרים הכי קשים. ברע החדרים הללו. לא יעזור להם שום דבר בעולם. גם ראינו, דתן ואבירם, כתוב וישלח משה לקרוא לדתן ואבירם בני אליעם. אמר להם, תשמעו, תעזבו את הכל, בואו תחזרו בתשובה. אתם יודעים שעכשיו יש לנו לא סתם משה רבנו נטפל לקורח. הלו, רבנו הרי כותב שמשה רבנו היה גלגול הבל, וקורח היה גלגול של קין. קין היה לו שלושה גלגולים. איפה הנפש שלו הייתה? רבנו הרי כותב, הנפש שלו הייתה, נתגלגלה במצרי, שהרג אותו משה רבנו, בגוי. הרוח שלו נתגלגל בקין. ולכן משה רבנו רצה לתקן אותו, רצה להציל אותו. כי הוא אחיו, קין. והנשמה של קין התגלגלה ביתרו, חותן משה. שם יתרו חזר, משה רבנו הציל אותו, אבל את קין גם רצה להציל, ולא הצליח, לא סתם קם קין על הבל והרגו, וכל דמי אחיך צועקים עליי מן האדמה, ארורה האדמה בעבוריך. עכשיו האדמה פתחה את פיה, מכלה את קין. זה הכל
עילת העילות וסיבת הסיבות, זה הכורח הזה. כך כותב רבינו הארי. זה קשה מאוד. וכן ביקום קין, רבותינו אמרו על עסקי שדה. יש אומרים רבותינו, עסקי שדה זה אישה שהייתה לו תאומה. יש אומרים עסקי שדה זה השדה, זה בית המקדש, שהוא נמשל לשדה. ויקום קין אליה ולכי ויהרגהו. ולכן עכשיו פתחה האדמה, זה קשה מאוד, הדברים, הכל זה מסודרים. אז אומר לו, ראינו שמשה רבנו רצה להציל את קין, את קורח, שהוא גלגול קין. מה הוא רצה לעשות? מה הוא אומר לו? בוקר, ויודע השם את אשר לו, ואת הקדוש, והקריב אליו. ואת אשר לו, מה שהקשוחו יבחר, זה יהיה. בואו, תקחו לכם מעטות, קורח וכל הדתות, תנו בהם יש, ושימו עליהם כתורת, ומי שיקבל הקדוש ברוך הוא, אנחנו מסכימים, אין לנו שום בעיה. מה שיגיד השם ברוך נעשה, מה אתם רוצים? אני אלך איתכם. אם אתם צודקים, קחו. אם לאו, תבואו איתי. מה, אבל למה שיעשה את זה עכשיו? יום קודם. משה רבנו, הוא ידע שקין לא ישמע. שקין יישרף, כולו ילך לאיבוד. אבל מה אמר לו? אמר בוקר ויודע. אמר משה רבנו, אני אציל אותו. בלילה הוא ישן, הנשמה שלו תעלה למעלה של קין. אני יעלה ויחפש את הנשמה שלו, ייקח אותה, ינקה אותה, יתקן אותה, בבוקר תחזור לנשמה חדשה, מתוקנת, וירדוף אחרי התאווה והכבוד הזה, ואז יחזור בתשובה ונציל, ויהיה ישועה. אבל זה מה עשה קין? כל הלילה לא ישן. הלך ממקום למקום, ממקום למקום, ממקום למקום, ואמר להם, החזיק במחלוקת, ועשה ועשה, לא ישן, כל הלילה. מה שעושה משה רבנו, יתפוס אותו? הוא לא ישן, הבן אדם לא ישן. ולכן בבוקר, פתחה האדמה את פיה. אבל לפני כן, משה רבנו קורא לדתן ואבירם. אומר להם, תחזרו בתשובה. אבל, יש ניצוץ קטן, אפשר לסדר אותו. אבל דתן ואבירם לא הסכימו לחזור בתשובה. וגם הם, אם כולם הלכו לעבדי עבדון. וזה גורם הצרות הכי גדולות, זה המחלוקת הזאת. אתם יודעים מה שכותב רבינו הארי בספר הליקוטים. הוא אומר, דע לך כי דתן ואבירם נדלגלו בשני הפרים שהקריבם אליהו. בהר הכרמל. הלו מה היה שם? היה אחאב קיבץ את 450 נביאי הבעל שהיו אוכלי שולחן זבל. אמר להם תבואו להר הכרמל, מולם עמד אליהו הנביא וכל העם ניצב. כתוב שם, ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא להשם לבדי ונביאי הבעל 450 איש. אתנו להם שני פרים. ויבחרו להם את הפר האחד, וינתחו, ויינתנו את העציב עליו, ואש לא לשים. מי שירד אש מן השמיים ויאכל את הקורבן, הוא הצודק, אני הולך אחריו. אם אתם, אם הבעל עלינו, אז בסדר. אם לאו, תבוא אתם אחריי, שלא יהיה מחלוקת. לא יהיה מחלוקת. למה מחלוקת? בואו נלך בדרך השם. ויען כל העם, הם יראו טוב הדבר. אנחנו מוכנים. אם יורד אש אצלך, אליהו הנביא, אנחנו כולנו אחריך, וגם אלה חייבים לבוא אחריך. ואם לאו, אתה תבוא אחרינו, וכל עם ישראל הולך אחרי הבעל. אמר להם, שטיידק, בסדר, נעשה. מה עשו? הלכו, בחרו להם שני פרים. קנו שני פרים, נולדו אותו יום, תאומים, אותו גודל, אותו הכל. יפים, טובים, אותו משקל. ואמר להם עכשיו, בכבוד, בחרו לכם הפר האחד. אחר כך כתוב בפסוק, ויקחו את הפר אשר נתן להם. בהתחלה נתן להם לבחור, נתנו את העיניים שלהם בפר שהם רוצים. ניגש האיש אליהם לקחת אותו. לא מוכן לבוא. לא מוכן לבוא. יא חביבי, תבוא אחרינו, לא מוכן. אמרו לי, אליהו, אתה תיקח לך את הפר השני. הוא רץ. אחרי אליהו הנביא רץ אחריו. אבל שלהם, הפר לא מוכן לבוא. אומרים לי, אליהו, מה נעשה לו עכשיו?
אומר, רגע. בא אליהו הנביא, אומר לו, יא עיני, למה אתה לא הולך? התחיל לבכור את הפר. מדבר! הפר פתח את הפה שלו. אומר, למה אני צריך ללכת להקריב אותו לעבודה זרה? אני לא רוצה! למה חברי? הוא זכה להקריב להשם, קורבן! למה אני השחטו אותי לעבודה זרה? אומר לי, אליהו הנביא, גם אתה תקדש שם שמיים. לך, עיני, לך! אתה גם מקדש שם שמיים, אז הלך אחריהם. הלך. הם מה עשו? שמו אותו שם את הפר, עשו להם, בנו מזבח. אמרו, קודם הם מקריבים. שמו את הפר על המזבח, ערכו עצים, והם עושים כל מיני דופקים ברומחים, בזה שירד אש מהשמיים עכשיו. אבל השקרנים והרמאים האלה, מה עשו? היה לו חם. יחיאל בית האלי. שהוא בנה את ירחו, והוא בבחירו יסדנה, ובצעירו יסיב דלתיה, כל השבעה בנים שלו, כולם מתו. לא הספיק לו זה, יצרה עמל עליו. אמר להם, מה הבעיה? כולם שקר שקרים. הוא אומר, אנחנו נעשה מחילה, נלך, אני אלך מתחת לארד, נעשה מנהרה, ואני אלך מתחת, וכשאתם תבדקו, תהיו דופקים ברומחים, ותעשו בטופים וזה, אני אשים שם בנזין, אש, ואני אדליק את העצים מלמטה, ואם אף אחד לא רואה כלום, ויעלה אש גדול, ויגיד, ירד אש מהשמיים, והדליקה את זה. אמרו לו, מצוין. כולם שקרנים רמאים. והם דופקים לו, יא ביבי, תדליק, תדליק! שום דבר. כבר שעה, שעתיים, אומר להם אליהו, תשמע, אולי הוא ישן. תקראו לו. אולי הבן אדם נרדם. תראו מה קורה. מצחק עליהם אליהו הנביא. שום דבר לא זז. מה עשה לו? תשמחו, שלח לו נחש. הקיש אותו באמת, נעשה אפר. הם מחכים לו שלו. אמרו, טוב, אליהו יעשה. לא יורד להם אש מהשמיים, מה יעשו עכשיו? אליהו התפלל להשם, פרס את דבל לשמיים. הופ! יעל אש מן השמיים. כבר הם ראו מההתחלה איך שהפר מדבר, והוא בוכה, ואומר, לא רוצה, זה לא מספיק. לא, פה ירד אש. הם חשבו עוד לרמות, אבל זה לא עזר. מה עשו אצל אליהו הנביא? הם חשבו שגם אליהו עושה אולי איזה רמאות מלמטה, שמו לו הכל מים מסביב. הכל מים, אמרו לו, נראה. אבל רואים כולם איך שורד את האש מן השמיים, ומקבלת את הקורבן של אליהו הנביא. תראה איך הם זכרו. הארי כותב, ודע כי דתן היה יותר ממותק מאבירם. ולכן הוא התגלגל בפר שעלה גורלו להשם. אבירם היה יותר רשע, לכן לא עלה בגורל, רק בגורל הבעל. ותראה איך הם בסוף, היה להם תיקון. זה, התיקון הזה הגדול, בשביל שידעו כולם הדבר הגדול הזה. כמה זה דבר גדול שאדם לא יעשה המחלוקת? היא דבר הכי קשה. תראו מה גרם, איזה גלגולים, איזה צרות, איזה בעיות, ואיך אותות ומופתים מן השמיים. נראה מה אומר לנו רב שמעון בר יוחאי. והנה עמד אלוהינו אלוהינו עלינו מעשה עדינו קודם עלינו מעשה עדינו קודם ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן נביא בי אבא פתח נחי מדים זהב מפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים כמה אילאי פתגם מאורייתא כמה יקירי נינון תבי נינון לילה תבי נינון לטאטא אורייתא תאיו חילד ימינה, כמדעת אמר מימינו, אש דת אלם וזמנה את כלי בימינה. מה דוד ימינה סמלה וזמנה ימינה, היו כאילו חריב על מה? תחת זה ארון ימינה לביאה סמלה, קורח בא אל מעבד חילופת ימינה, נזמנה בעיקה כתענש. ולא דלה דלת, דשתגח בלשנה בישה ויתענש בכל עם.
ואמר סמנה את כלי תדיר בי מנה כוח בעלה החלפה תקולה נראה ותתה בגין תקח יתאבין מהאלה ותתה ויקח קורח מי ויקח נסיב איתה בישה לגרמה כל זה רדב בתר דלם תראה הוא עריק מקמה ולא יודע למה להתאבין מנה כוח רדיב בתר דלם תראה דילי אביד ואחרה לא רבה תראה מה שאומר הזוהר קורח לקח את שר העל לעצמו כל מי שרודב אחר דבר שהוא לא שלו לא ייקח כלום אפילו ממה שהיה בידו לכן אלה, מה דעית להתאבד מיני קורח היה אשר מופלא הכל היה לו הוא רצה דבר שלא מגיע לו שלא שלו אין אדם נוגע במוכן לחברו כאילו נאמר, זה נאמר בכל הדברים, בגדולה, בעושר, בכבוד, בכל. מה שאדם יעשה זה לא יעזור לו. למה אתה רוצה לקחת מה לא שלך? מה שלך תיקח, תהנה, תשמח. מה לא שלך, מה תיקח? בסוף מה יעבד ממנו? גם מה ששלו יקחו לו. קורח עדיף בתר דלאו דילה, דילה עבד ואחרה לא רבח. הכהונה הלכה מתו. גם מלך לא נהיה, גם לוי שהיה מגיע לו לוייה, משהו חשוב, גם הפסיד. קורח חזיר במחלוקת. מהי מחלוקת? פלוקתה. זה קטטה, פירוד. פלוקתה לאלה ותתה. מה דבר אלה הפלגה תיקונה דעלמה, התאבית כולו, מכולו העלמין. הוא אומר, מי שרוצה לפלג את תיקון העולם, הוא יהיה נאבד מן כל העולמות. מחלוקת, פלוקתה לשלום. פליג על שלום, פליג על שמר קדישה. בגיל שמר קדישה שלום יקרה. כמה אומר הזוהר? אתם יודעים שכתוב במדרש. ביום שעם ישראל חטא אבון הכי חמור בעגל, עבודה זרה, אחרי שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, באותות ובופתים בעשר מכות, אחרי שהקדוש ברוך הוא קרע להם את הים בים סוף, אחרי שנתן להם את מעמד הר סיני, את התורה, הביא להם מן, באר, הכל הביא להם. עשו עגל מסכה. באותו יום שעשו עגל מסכה, כמה היה כעס בני הקדוש ברוך הוא? אבל אוכל נתן להם. ירד מן מן השמיים. באותו יום ירד מן מן השמיים. אבל ביום שהייתה מחלוקת קורח ועדתו, כשברוך הוא לא יכל לסבול, אומר היום לא יורד להם אוכל. לא ירד באותו יום מן מן השמיים. כמה? קשה המחלוקת. מאבדת את הכל. תוהם אמר שבוך היום אני לא מוריד מן. אין מן! היום אין אוכל, לא מקבלים אוכל היום. כל יום הם מקבלים אוכל, בעירה של מרים, הכל היה. היום אין. מחלוקת, לא יורד אוכל מהשמיים. ואומר הזוהר, תח הזה, בתעלמה קיים אלה על השלום. כדברה קודש ברוך העלמה לא יכין להתקיימה עד דעתה ושרה עליהו שלום. הוא ברא את העולם, לא יכול העולם לעמוד. ומה הוא? שבת. השבת זה השלום. דיו שלמד אליהם את התאקדין קיים עלמה. ומד פליג עליה, התעביד מעלמה. מי שחולק על השבת, חולק על העולם. נאבד, סלוף חד פליג על השבת. דבר מחושש עצים. מה היו אינון עצים? אינון אילנים אחרנים כדאמרן. אילנות, היו הלך לעץ הדעת טוב הרע, הוא היה רוצה לראות. ואילן מינים דיכול בקודש לא שריה. דפליג עד שלמד עלמה. רבי יוסי אמר כתיב שלום, רב! לאוהבי תורתך. הוריית הוא שלום! תכתיב בכל נתיב ושתי השלום. וכורח! אתה להפגמה שלום לאלה ותתה. ובגין כך, טענה שהוא מאלה ותתה. מה אמר לו? בוקר! ויודע השם את השלום. המאי בוקר והמאי קדוש ולא טהור. אלה אינון מסתרה דה טהור כעת יענו קדוש כהנה. אמר משה בוקר דכתן כתרה דה כהנה הייתה הרבה עלמה. היא אתון כהנה הבוקר ברחו עבודה דה בוקר. וכדל ויודע השם את אשר לו, ואת הקדוש, לכהנה, ולאת מן דהבחין מלילה בוקר, והתהזון את הרבה, טוב מאוד, אם אתם בבוקר, תוכלו להקים קורבנות, שבחו יקבל את הקורבנות, בבקשה, תהיו כהנים, תהיו מלאכים, תבחרו. במה בקטורת? הקטורת באלה ששבינה להקטרה על ידי בקונה. תראו מה שעשה הקטורת באותו רגע, הציל את כל עם ישראל הקטורת. כשראה שיש השם יצילנו מתחיל המחלוקת ויש צרה גדולה אמר להם משה רבנו רואה כבר מנן
הארץ פצתה את פיה, והיא בולעת את כולם, אפילו תינוק בן יומו. כל הרכוש של קורח ועדתו, מחוט ועד צרוך נעל, לא השאיר המחלוקת או משאירה שריד ופתח, כל בלעה. אסור להשאיר שום דבר מהמחלוקת, טיפה. בלעה היא כולה מהאדמה, לא השאירה מהם שריד ופליט, שום דבר. שהיה איזה משה, אמר לאהרון, מהר קח את המטה, ותן כתורת, וילך מהרה ויקריב לפני, שיעצור המגפה הגדולה הזאת. עד שמשה רבנו נכנס, עד שהאהרון נכנס ועשה כתורת, ופסקה המגפה. אבל כמה זה דבר הכי קשה בעולם המחלוקת. ואיך קרה הדבר הזה? אתה יודע מה זה? קורח בן יצהר, בן קהת, בן נביא. איך יהיה כזה דבר? אומר, אבא שלו עשה טעות גדולה. תראו כמה השם של הבן אדם קובע עליו. החתם סופר כותב, איך בני לוי קראו לבן שלהם שם קורח? הלו זה שם אחד של אלופי עשיו, כמו שכתוב בגמרא, אלוף קורח, בתורה כתוב. קיימנן בגמרא, שעים לא מסכים בשמיו, לא יקרא אדם בשמו, שם בנו, בשם איזה רשע. הוא אומר, בא יחוסו של קורח בן לוי, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, הקשר נותק. למה? שקראו לו השם אחד רשע. לכן זה צריך גם זה אחד הדברים שגורם לרבותינו אמרו, קורח אינו התעתו. מה זה, מה ראה קורח לשטות זו? אינו התעתו. רבותינו אמרו, אינו גמטריה ממון. הממון מעביר את האדם מהעולם. והוא לקח, כתוב רבותינו אמרו, לקח לו בר מינן מרוב החוצפה שלקח קורח לעדתו, החוצפה הגדולה גרמה לו, איזה חוצפה גדולה, הקימו קורח לפני משה, הגיעו עליהם, מה החוצפה של קורח לעדתו? הם אמרו, משה זה מלך, אהרון הוא כהן גדול, נכון, יותר גדול מאיתנו, בכל המובנים, אנחנו צריכים לעמוד לפניו כשיגיע, אבל בשביל לעשות פטנט, שלא נעמוד, הם קמו לפני שמשה ואהרון יגיעו. כל העדה, עם ה-250 ראשי סנהדראות, לפני שמשה כבר באו, הם היו עומדים. ככה אמרו רבותינו, למה? החוצפה הזאת גרמה להם שיבלע אותם האדמה. אם אלה הם היו קיימים מצווה לעמוד לפני החכם, היו ניצלים. אבל הגאווה שלהם לא נתנה להם לעמוד לפני החכם, לכן נבלעו באדמה. זה אחד הדברים גם כן שגרם להם ליפול למטה. זה אחד הדברים. הגאווה זה קשה. לכן צריך האדם לעשות כל מה שיש בכוחו ולברוח בכל כוחו, לברוח בכל כוחו מן המחלוקת. זה הכי קשה. איך כתוב שם? המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל. מה זה מכם? היה צריך להגיד, המעט כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל. הוא חושב, כשבו הבדיל אתכם, אתם לא, אתם נביאים, יש לכם מעלה, אתם גדולי עולם, אתם ראשי סנהדראות, אתה קורח גדול בתורה לא פחות ממני, לא פחות ממשה רבנו. מה זה כי המעט? מכם, מה זה מכם? המכם הזה, אתם יודעים, שהסמך מם שלט עליהם. אבל המילוי של סמך מם, סמך, מה המילוי שלו? מם וחף. מם, מם, זה אותיות מכם. האותיות הנסתרות בסמך מם, זה שפעל בהם. הם רצו להסתיר את הסיר האחרון שלהם. אבל הם היו קשורים לסית האחרה, וזה פגע בהם. לכן צריך, עכשיו, זה ערב ראש חודש תמוז. וצריך, בשביל זה, שאדם ינצל מכל הצרות. תמיד אדם יהיה דרוך. יש יצר הרע. כולנו עשויים חומר. מה לעשות? הגוף הוא חומרי, והוא רודף אחר התאוות, אחר הממון, אחר הכבוד, אחר כל מיני תאוות העולם הזה. כל אדם אי אפשר לצחוק על אף אחד. כל אדם יש לו את הבעיה שלו, ואת התאווה שלו, ואת הצרה שלו. ולכן צריך כל אדם לעבוד על המידות שלו, לעבוד על עצמו,
שהוא יעשה תשובה, שלא ילך אחרי ההבל, חס ושלום, חס ושלום, זה יכול להיות אדם הכי גדול בעולם, הכי חשוב, יכול ליפול חס ושלום, שהשם יצילי אותנו מהמחלוקת, יתרחק ממנה כבורח מן האש, כי זה אש שמכלה את הכל, והשם ייתן בכל בית שיהיה אהבה ואחווה, שלום ורעות, בכל הישיבות, בכל המקומות, בכל ה... שלא יהיה חס ושלום המחלוקת. אתם יודעים מה שכתוב שם בתרגום, אומר והתפלג קורח, זה עשה לו מפלגות, מפלגה כזאת, מפלגה כזאת, מפלגה כזאת, זה התפלג קורח. הוא עצה מפלגה לבד, צריך להיות כל, הכל ביחד, הכל באחדות אחת, שיהיה ישועה אחת ושמחה אחת וישועה בכל בית, ושיהיה בעזרת השם שמחה גדולה בכל בית, לא יהיה מחלוקות, לא צרות, לא ייסורים, וכן ירצו ונאמר אמן, ונברך גם את הרדיו קול ברמה ואת הלוויין שמעבירים, הלוויין שמעביר את השיעורים והרדיו קול ברמה, כל משאלות דיברנו לטובה וישועה גדולה וחיים טובים, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. בי חנניה בן הקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך.